היי, אני מירב מאמהות חוזרות לכושר, ואני מזמינה אותך ל-60 שניות בשביל עצמך. אנחנו ב-60 שניות נעשה עבודה קלה על חיזוק רצפת האגן שלנו. מה שנעשה זה כזה דבר. נשב רגוע, זקוף ונוח, ניקח אוויר דרך האף, נעצום עיניים, נוציא אוויר, ועם הוצאת האוויר נדמיין מעלית שנסגרת ועולה קומה. הנרתיק נאסף ומגיע לכיוון, מתאסף לכיוון הפופיק, לכיוון הטבור. נעשה את זה שוב, ניקח אוויר ונוציא אוויר. נרגיש איך הבטן שלנו מתרוקנת וחצפת האגן מעט מתרוממת לה מהרצפה לכיוון הפופיק. ניקח אוויר ונוציא אוויר. ונעשה את זה שוב, ניקח אוויר ונוציא אוויר. בפעם הבאה ניקח אוויר ונוציא אוויר בפולסים מהירים, איסופים מהירים של רצפת האגן. ניקח אוויר ונוציא אוויר. ואחד ארוך. נלמד את הגוף שלנו להתמודד גם עם איסופים מהירים וגם עם איסופים לאורך זמן. נעשה את זה עוד פעם אחרונה, איסוף ארוך. להוציא אוויר. זהו. עשית את זה איתי? כל הכבוד. עשית משהו טוב בשביל עצמך. ביי.